יום השישי, ויחולו השמיים וארץ וכל צבעם, ואכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. אפשר להוריד את המוזיקה? יום שישי, יום, אנשים רוצים לנוח. לך, לך הביתה, תתפלל. שכנים יקרים, לילה טוב. מהיום יהיה פה שקט בימי שישי. בן שלום! תגידי, מה לא קרה? לא, ממש לא. בת ישראל לא מסתובבת ככה בחוץ. אני פה לטובתך. תני לי רגע, אני אעזור לך. אתה לא מתייאש, אה? איך היא עכשיו שומרת על עצמה? כן, שומרת, מכבדת, ברוך השם. כמו נגיעה, מבטים. מכיר אבי את המבחנים. פאק! מי לא שמר שבת? אתה? לא מתביישים אתם? אתם דתיים אתם? אתם זבלים, אתם חרות. תהיה לך יום טוב, צדיק. מירי. מה שיש לך את המירי הזאת, לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל רסמי, את האמת, התקלקלת, אתה לא אותו אבי. מה אתה רוצה, אבי? אם זאת האישה שלי, אז תגיד לי. דבר איתי! אתה יודע הכל!